Rabat Aliot Itanou et Baboker, merci d'être avec nous ce matin sur Radio Judaïka. Omri, et l'ifne akol, ma karalecha be'sheva be'octobre. Racontez-nous qu'est-ce qui vous est arrivé le 7 octobre. אוקיי, אז קודם כל, אני אפתח ואני אגיד שאני המפיק של נובה, למעשה אני ביחד עם עוד שלושה שותפים יזמנו את ההפקה נובה. הפקה נובה קיימת 3 שנים, ובשביעי לאוקטובר עשינו אירוע בשיתוף פעולה עם הפקה מברזיל, שנקראת יוניברסו פרללו. את רוצה לתרגם? לא, אוקיי. אוקיי, אז בשביעי לאוקטובר הכל היה בסדר גמור. הלכנו לעשות את האירוע ביער רעים, קיבלנו אישור מצבא ההגנה לישראל, קיבלנו אישור מהמשטרה של ישראל, ובאירוע עצמו גם היה 27 שוטרים ביחד איתנו, ועוד 80 מאבטחים ביחד איתנו, וקצינים של משטרה שהם מאשרים את האירוע והם דואגים לכל מה שקורה שם. בשעה 6:29 התחיל מטח טילים מעזה לכיוון ישראל. אני חשבתי בהתחלה שזה מטח טילים לעוטף עזה, שזה משהו שיכול לקרות במדינת ישראל, ופשוט הגיע הקצין של המשטרה וביקש לסגור את המוזיקה ולפנות את הקהל החוצה. Ok, animé Targemet. Alors d'abord, je veux commencer par dire que je fais partie de l'organisation du Festival Nova comme producteur avec 3 amis à moi. Ça fait déjà 3 ans que le festival existe. Et le 7 octobre, on avait donc fait une collaboration avec un événement brésilien qui s'appelle Universo Paralelo. On était effectivement au kibbutz de Réim. Tout allait bien. On avait donc eu l'autorisation de Tsahal, on avait eu l'autorisation de la police, il y avait 27 policiers qui étaient avec nous et à peu près 80 volontaires de sécurité supplémentaires, plus également des capitaines de l'armée qui étaient là. À 6h29 exactement, on a entendu des tirs de missiles, de roquettes qui venaient de Gaza vers Israël. Mais quelque part, on a l'habitude de ça dans cette région. Et à ce moment-là, l'un des commandants est venu et il a dit d'arrêter la musique et qu'il fallait terminer la fête. אוקיי, okay, אז תמשיך. ב-6:29 התחלנו לפנות את הקהל החוצה מהפסטיבל, פתחנו מיקרופון וביקשנו מאנשים לתפוס מרחבים מוגנים ולפנות את שטח האירוע. בשלב הזה הקהל התחיל לצאת החוצה, חלק מהאנשים נכנס למיגונית, שזה כמו בונקרים קטנים שיש על הכביש, בכניסה לבארי, בכניסה לרעים, בכניסה לכל היישובים מסביב. אנחנו לא ידענו בשלב הזה שיש חדירה של מחבלים, אז חשבנו שזה רק טילים. אחרי חצי שעה קיבלתי טלפון מאנשים שהיו בכביש ואמרו לי, ססי, יש מחבלים בכביש, יורים עלינו על הכביש. בשלב הזה סגרנו את הכביש והתחלנו לקבל פצועים מהכביש ולטפל בהם בשטח של האירוע, כי היה שם שתי אמבולנסים שלנו, אמבולנס רגיל ואמבולנס טיפול נמרץ. שם התחלנו לטפל בפצועים. בערך בשעה 8, אולי 8:15, התחלנו לשמוע קולות ירי קרוב לפסטיבל, ואז נכנסו, ירו טיל של RPG על הניידת משטרה שחסמה את הכביש, ונכנסו כמה טנדרים עם עשרות של מחבלים מאחורה, והתחילו לראות לכל האנשים שהיו באזור של החפ"ק. חשוב לציין שהאזור של המסיבה עצמה כבר התפנה. מה שקרה היה פקק על הכביש, כי חסמנו את הכביש והוצאנו את האנשים משביל של השטח לכיוון מזרח, לכיוון מסלול ופטיש, ואנחנו התרכזנו, כל ההפקה וכל מי שעזר התרכז באזור של החפקים, של האזור של המשטרה ושל ההבטחה. ואז הם באו המחבלים מהכביש והתחילו לראות באזור הזה. אני רצתי חזרה לכיוון המסיבה, כי שם היה סגור ולא היה שם מחבלים, ומשם קפצתי לחנייה,
בחנייה היה לי חבר שישב שם באוטו, אספתי איתי עוד איזה שישה, שבעה אנשים, והכנסתי אותם לתוך האוטו, ואז התחלנו לנסוע עם האוטו בתוך השטח של החנייה. Let me m'étargène. Alors, on a donc commencé au moment où on s'était arrêté avec les missiles. On est sorti de là et on a dit aux gens d'aller aux abris. Vous savez, on appelle ça des migounites. C'est des petits bunkers qui sont sur la route partout dans les kibboutz de la région. Et à cette époque-là, il faut comprendre qu'à ce moment-là, on ne savait pas qu'il y avait des terroristes. On pensait que c'était juste des roquettes, juste des missiles. 30 minutes à peu près après, on a dit aux gens donc de se dépêcher, d'aller récupérer leur voiture et d'aller sur la route pour partir de l'endroit. Et on a commencé à nous ramener des blessés. Donc sur place, on s'est occupé des blessés avec les deux ambulances qu'on avait. Il était 8 heures ou peut-être 8 heures et quart à peu près. Ça continuait. Là, on a entendu des tirs qui se rapprochaient encore plus du festival. On a eu des tirs de RPG qui ont touché des gens de sécurité qui étaient là. Et là, on a vu des dizaines et ensuite même des centaines de terroristes qui sont arrivés. Et il faut comprendre que comme on avait dit aux gens d'aller prendre leur voiture et d'essayer de partir de là-bas, il y avait un énorme embouteillage sur cette route. Donc, quand on a compris qu'il y avait sur la route des terroristes qui étaient là, on a dit aux gens de changer de direction et d'aller vers Masloul et Patiche, qui sont des villages qui sont de ce côté-là. Et on a essayé de ramener les gens du côté de la police. Et moi, pour moi, je suis revenue vers le festival, en fait. Et sur le parking du festival, j'ai trouvé un ami à moi qui était dans sa voiture et je suis montée avec lui, avec 6 ou 7 personnes. Et on a donc essayé de se sauver. בשלב הזה שהיינו בחנייה, ניסינו לצאת מהחנייה עם הרכב, וכל הכיוון שנסענו עם האוטו, נתקלנו במחבלים. הגיעו פשוט עשרות של מחבלים, ומאוחר יותר גם מאות הגיעו לשטח האירוע. מדברים אולי על 1,000 מחבלים שהיו מסביב לשטח האירוע, ופשוט נתקלנו באופנועים עם מחבלים, בטנדרים עם מחבלים, במחבלים שהולכים ברגל, וממש ראו אנשים רצים, בורחים, והמחבלים יורים וחלק נופלים. אז הגיעה ניידת משטרה, ואני שאלתי את השוטר איך אפשר לצאת, אז הוא אמר לי, תיסע אחריי. התחלנו לנסוע אחריו, לקחנו ממנו קצת מרחק, כי ראינו שהם יורים גם טילים של RPG, הם פיצצו שם טנק עם טיל RPG, ושמענו את הפיצוצים, אז אני מאוד חששתי שיירו לנו על האוטו טיל של RPG, כי אז אי אפשר לצאת מזה. ואחרי 5 דקות שנסענו אחרי המשטרה, ראו אותנו מחבלים, התחילו לירות על האוטו בשטח, חבר שלי שישב מקדימה קיבל כדור בצוואר ובבטן, ושותף שלי שישב מאחורה קיבל כדורים ברגליים. המשכנו לנסוע לכיוון רעים, שהגענו לרעים, היו שם עוד קבוצה של מחבלים שהשתלטה על היישוב. Donc on a essayé de sortir, il y avait des milliers de terroristes, il y en avait à pied. Ken, Arshav Tov. Il y en avait à pied, il y en avait dans les voitures, il y en avait en moto, ils tiraient sur tout le monde. Donc, et là, j'ai vu un policier et je lui ai demandé comment on peut faire pour sortir de là. Il m'a dit, viens derrière moi. Et on avait très peur qu'en fait, ils envoient des RPG parce que ça, c'est quelque chose où on ne peut pas survivre. Ils en ont envoyé sur un tank qui a explosé juste à côté de nous. Et pendant qu'on avançait derrière ce policier, il y a des terroristes qui nous ont vus et qui ont commencé à nous tirer dessus. Mon ami qui était devant dans la voiture a reçu une balle dans la tête et une dans le ventre. L'autre qui était derrière a reçu une balle dans la jambe. Et là, on a continué vers Reim et on est revenu en arrière. Az aynu be khazarnu khazara. Omre. כן, ואז משם המשכנו לכיוון, היה טנק שעמד על הכביש, נסענו לכיוון הטנק עם האוטו, והניידת משטרה גם נסעה ליד הטנק. כשעצרנו ליד הטנק, יצא מחבל מהיער, וירה טיל של RPG, פיצץ את הניידת משטרה, שם היו גם חברים שלי, אנחנו הצלחנו לברוח, שם ירו עלינו עוד פעם, ואז הצלחנו לעבור את הכביש של 232 לכיוון מזרח, ושם האוטו הפסיק לנסוע בגלל היריות, אז נכנסנו לתוך פרדס עם האוטו ועצרנו. ירדנו מהאוטו, היה שם אנשים שהתחבאו בתוך הפרדס, אז ביקשנו שאם יש שם מישהו שהוא דוקטור, חובש, בא מישהו, עצר לאופיר שותף שלי את הדם ברגליים, והבחור שישב מקדימה, הוא כבר היה במצב קשה.
אז הורדנו אותו מהאוטו, השכבנו אותו, התקשרנו לאימא שלו, נתנו לו לדבר איתה, אחרי שעה הוא נפטר מהפצעים. שם חיכינו במקום הזה עוד איזה שעה, עד ששמענו את המחבלים מתקרבים, ואז המשכנו למקום אחר, לתוך נחל, בערך קילומטר משם, שם חיכינו עוד איזה 3 שעות, שבזמן הזה אני מתקשר לשותף שלי, שהוא אחראי על ההבטחה שיבואו לחלץ אותנו, רק בשעה 13:00 באו לחלץ אותנו. Alors, il y avait un tank sur la route et il y avait quelqu'un de la police qui était là. Donc, on est allé, on s'est dirigé vers eux. Et juste à ce moment-là, il y a un terroriste qui est sorti de la forêt qui nous a encore tiré dessus. On a essayé de s'en aller. On est parti encore dans une autre direction. On est reparti sur la route 232. Et finalement, on est arrivé dans un verger. On est descendu de la voiture. Il y avait beaucoup de gens qui étaient là, qui se cachaient dans cet endroit. On a demandé s'il y avait un docteur qui était là pour essayer d'aider mon ami. Ami Ophir, Corinne Ophir, Ken, est à Khavershela, qui était blessé donc à la jambe. Après, mon ami dont je vous ai parlé, qui avait reçu la balle dans la tête et celle dans le ventre, et qui était devant nous, il allait très mal et déjà on savait que le docteur n'allait pas pouvoir l'aider. On lui a permis juste d'appeler sa maman pour lui dire au revoir et une demi-heure après ça, il était mort. On a attendu encore 1 heure. Ensuite, on est allé dans un autre endroit et là encore, il y a eu 3 terroristes qui ont continué à tirer et on est resté pendant 3 heures. Moi, j'ai appelé plusieurs amis pour essayer de voir comment les gens allaient et ça n'est pas avant 13 heures de l'après-midi qu'on a commencé à pouvoir être secouru. משם חילצו אותנו למקום שנקרא יישוב קרוב שנקרא מסלול, שם חיכינו, היה הרבה ניצולים, ומשם לקחו אותנו הביתה, ותוך כדי כל הבלגן פתחנו חמל, שנקרא חמל הטכנולוגי, כדי למצוא אנשים שהתחבאו בשטח. הוצאנו הודעות בקבוצות של אינסטגרם ופייסבוק, של הקבוצות הסגורות של נובה, ושאלנו אם מישהו יודע על מיקומים של אנשים שמתחבאים שישלח הודעה. קיבלנו 5,000 הודעות בשעה, ואז הוצאנו את זה לצבא, ואנחנו הוצאנו צוות של נובה ביחד עם הצבא לחפש את האנשים. שבוע ימים עבדנו שם בשטח למצוא, ביום הראשון עוד מצאו אנשים בחיים, אבל מהיום השני מצאו רק מתים, רק גופות. וכבר בשבוע הזה פתחנו מרכז בבנימינה, שבמרכז הזה הבאנו הרבה מטפלים שיטפלו באנשים שהם פגועי חרדה, נפגעי נפש וחרדה. הגיעו לשם כל יום בין 800 ל-1,500 איש. היה שם מטפלים מכל הסוגים, בשיתוף עם גופים מאוד מאוד גדולים של טיפול בטראומה ובנפש. פתחנו את זה למשך חודשיים, היינו בהתחלה בבנימינה, אחר כך בכוכב הים, והיום אנחנו עושים פעילות חברתית וטיפולית בטרסק בתל אביב, שזה אחד לפעם בשבוע. במקביל, פתחנו את המיצג הנצחה בגני התערוכה בתל אביב, פרויקט שגם הגיע מצורך להנציח את הנרצחים, והיה פעיל חודש וחצי, עברו שם 100,000 אנשים, כל הממשלה של ישראל הגיעה, הרבה ידוענים מחוץ לארץ, ג'רי סיינפלד ועוד רבים וטובים מכל העולם, ועכשיו אנחנו הולכים לקחת את המיצג הזה לארצות הברית, לניו יורק, ללוס אנג'לס ולוושינגטון. וכל מה שאנחנו עושים למעשה זה להתעסק בטיפול בקהילה ובהנצחת הנרצחים. Alors donc à ce moment-là, donc la police nous a conduit vers un endroit qui s'appelle Yachouv. On a attendu beaucoup pour essayer de retrouver des survivants et ensuite ils nous ont ramenés à la maison. Tout de suite, on a ouvert une cellule pour retrouver les gens. On a envoyé beaucoup de messages dans les groupes Instagram et WhatsApp fermés du Festival Nova pour savoir où étaient les gens et pour leur dire où nous on était et où on pouvait les récupérer.
Il y a eu plus de 500 messages en une heure. On a donné tout ça à l'armée pour qu'ils puissent récupérer les gens et on a continué les recherches avec l'armée pendant à peu près encore une semaine. Mais malheureusement, on n'a retrouvé que des corps. Très vite, on a ouvert ce centre à Beniamina pour permettre à tout le groupe des gens qui sont les survivants du Festival Nova de se retrouver et d'être suivis avec des psychologues, avec pour les traumatismes. Il y a 800 à 1000 personnes qui sont venues chaque jour dans ce centre parce que tout le monde va mal. Ensuite, pendant encore 2 semaines, on a changé d'endroit. Et puis, on continue encore aujourd'hui à Tel Aviv, à Trask. On fait une fois par semaine un rassemblement pour que les gens aussi voient encore des psys. Et puis, vous le savez, on a ouvert à Tel Aviv Expo, donc cette exposition pour la mémoire de survivants de Nova. Il y a des milliers de gens qui sont venus. Vous le savez, j'ai même fait un live sur la page Facebook de la radio, vous pouvez le retrouver. Il y a tout le gouvernement israélien qui est venu, il y a des milliers de gens, il y a des gens célèbres comme Jerry Seinfeld, il y a des gens qui sont venus du monde entier. Et maintenant, cette exposition, on a décidé de l'emmener aussi aux États-Unis, à New York, à Los Angeles, à Washington. Et le but, c'est toujours de rendre hommage à tous ces gens qui sont morts pendant le Festival Nova et de parler de leur mémoire, voilà, et d'aider ceux qui sont survivants. אז עמרי, היום אתה בפריס בשביל הופעה של קק"ל. כמה חשוב לך זה We Will Dance Again? À quel point c'est important pour vous aujourd'hui d'être de nouveau sur une scène ce soir pour le KKL à Paris? C'est Mia Shem qui a dit We Will Dance Again, c'est elle qui a lancé ce slogan. Combien c'est important pour vous, Omri? אז ככה, קודם כל, כל הפעילות שאנחנו עושים, והמשפט We Will Dance Again, המטרה היא להחזיר את הקהל של נובה לרחבת הריקודים. זה מסיבה נעצרה ב-6:30 בבוקר, ועברנו דברים מאוד מאוד קשים, ואנחנו עוברים עדיין דברים קשים, אבל כל הפעילות וכל המטרה הסופית היא בסוף לעזור לאנשים האלה לחזור לעצמם, ולחזור לרחבת הריקודים, ולעשות אירוע, בעזרת השם שהמלחמה תיגמר, שכולנו נוכל לחזור ולרקוד עם כל הצער והכאב, כי בסוף זה הניצחון שלנו. וגם פה הגעתי לפריז, ומחר אני במרסיי. חשוב מאוד מאוד שאנשים ידעו את הסיפור שלנו, ושידעו מה עברנו שם, ושלא ישכחו את הדברים האלה שכל העולם ידע. על אחת כמה וכמה הקהילה היהודית, אז אני גם הולך לדבר איתם פה, וגם אני הולך להשמיע להם מוזיקה, וזה אחת המטרות, להפיץ את הבשורה הזאת בעולם, שכולם ידעו. Alors, de toute façon, il faut, oui, c'est vrai, et je suis contente d'être à Paris ce soir et demain à Marseille. Il faut comprendre que tout ce qu'on fait, le but, c'est que les gens qui ont survécu au Festival Nova puissent revenir à une vie normale, qu'ils puissent revenir à danser, qu'ils soient comme ils étaient avant, même si ça n'est pas possible. Et quand la guerre va finir, si Dieu veut, avec toute la tristesse et le deuil, c'est important que voilà, ça puisse au moins revenir à quelque chose qui est important pour nous et de partager cette expérience et c'est pour ça que j'ai accepté aussi cette interview. C'est pour rendre hommage à leur mémoire, c'est pour parler à tout le monde, c'est pour que le monde entier soit au courant de tout ce qui nous est arrivé. Omri, Sheila Harona, Ata, הייתי ממש בתל אביב אקספו, זה היה מרגש מאוד. אם אתה עם כל הקהילה היהודית בכל העולם איתנו, אבל מה אתה חושב אם הקהילה לא יהודיה? אם אתה חושב שהם איתנו כבר או לא? Est-ce que tu vous pensez, Omri, que en dehors du peuple juif, qui effectivement s'est beaucoup rapproché ces derniers temps, est-ce que les gens qui ne sont pas juifs aussi se sentent concernés par tout ce que vous racontez sur le Festival Nova? אני אגיד לך מה אני חושב. אנחנו בסוף גוף שעושה מסיבות, והמסיבה שעשינו, זו הייתה מסיבה בינלאומית, שהשותפים שלי היו שותפים מברזיל,
במסיבה הזאת הגיעו מעל 300 אנשים מכל מיני מדינות שונות לרקוד ברחבת ריקודים. היה מעל 10 די-ג'אים ממדינות אחרות, לא מישראל. היה לי קהל בתוך הרחבה, מוסלמים, נוצרים, סינים, יפנים, שחורים, כל הסוגים, הומואים, לא הומואים, הכל היה שם. מה שקרה פה אין לו בכלל קשר ליהדות. יש פה בעיה של גופי טרור איסלאמיסטים, שכמו שהם באו לרצוח אותנו, באותו מידה הם יכולים לרצוח את הנוצרים, ובאותו מידה הם יכולים לרצוח מוסלמים. והנה הלכה למעשה, בשביעי לאוקטובר הרבה מאוד מוסלמים נרצחו, לא רק יהודים. יש פה בעיה תפיסתית של אנשים, של גופים כמו חמאס, כמו דאעש, כמו אל-קאעידה, שזה בעיה עולמית, זה לא בעיה רק של יהודים, זה בעיה של כל העולם. והתפקיד שלי זה להראות לכולם שהבעיה היא לא בעיה עם יהודים. אנחנו אנשים מאוד מאוד ליברליים, הגענו לרקוד, הגענו לשמוח, לא באנו להילחם, אנחנו לא צבא. באו אנשים חשוכים, טרוריסטים, שאין להם צלם אנוש, ורצחו אנשים תמימים. וזה המסר שלי לכל העולם, לראות עם איזה אנשים אנחנו מתעסקים, עם חיות אדם שלא בוחנים אם זה ילדים או אם זה נשים, הם רוצחים ולא אכפת להם אם זה יהודי או מוסלמי או נוצרי. Alors, je veux rappeler d'abord que nous, on est des gens qui organisons des fêtes, que c'est international, qu'on l'a fait, donc, comme je vous l'ai dit, en collaboration avec les Brésiliens, qu'il y avait plus de 300 personnes de pays très, très différents, qu'il y avait 10 DJ qui venaient d'autres pays aussi, qu'il y avait des musulmans, des chrétiens, des chinois, des noirs, des homos, des japonais. Tous ces gens-là étaient réunis et que donc, ce qui s'est passé à Nova n'a rien à voir avec. Le fait d'être juif ou de ne pas être juif. Ils ont tué beaucoup de musulmans également ce jour-là et ça leur pose pas de problème que ces gens soient juifs ou qu'ils soient musulmans ou autre chose. En fait, il faut comprendre que le Hamas est une organisation terroriste comme Al-Qaïda, comme Daesh et que derrière ça, c'est le problème du monde entier. C'est pas celui des juifs. Nous, on est des gens très libéraux. On était venus pour danser, pour se réjouir et on a eu affaire à des monstres, à des terroristes qui n'ont aucune pitié, qui ont tué à bout portant des femmes et des enfants, qui ont fait des choses atroces. Et donc, mon message au monde, c'est vraiment de dire qu'il faut comprendre que ça n'a rien à voir, ça n'est pas le problème des Juifs, c'est le problème du monde entier. Toda rabba rabba, Omri תודה Sassi, DJ של לכם. הפסטיבל נובה, ואנחנו מקווים שיהיה גם בתל אביב. שמענו משהו ביוני עם הרבה אנשים על We Will Dance Again and בעזרת We השם, Will שיהיה Be לנו מה להודיע, אנחנו נודיע. Here. Merci beaucoup, Amri Sassi, et תודה תודה רבה. רבה על הרעיון הזה. יום טוב ביי, והופעה להתראות, טובה יום טוב. בפריס. ביי. תודה רבה, להתראות.